הנשים השחורות לוקחות את הילדים? על הגב, מאחור, ממש כמו קרנף שחור. הנה, בבקשה, תומסון גזל מגיע שוב, מנסה לתפוס את מקומו. זהירות יתר, ושימו לב לסובלנות שיש בקרב בעלי החיים. למרות שעומד כאן, עומדת האנטילופה הכי קטנה באפריקה ובספארי, לידה עומדת החיה מספר 2 בגודל, שזה הקרנף. מי מספר 3 בגודל? בגודל, בנפח, לא במשקל. מי מספר 3? היפופוטאם. איפה היפופוטאמים? תביטו לצד ימין. בתוך האגם. מפלס האגם יורד בלילה ועולה מחדש עם בוקר, מאחר ו36 ההיפופוטאמים שלנו בספארי חזרו אל המים.